עיפרון, ועם הבלנדר הזה אני פשוט עוברת אליו, ותראו מה אני מקבלת. זה פשוט משהו מדהים הדבר הזה. איזה עיפרון לקחת? בסיס מים? לא משנה, אני אראה לך עכשיו עם עוד אחד. זה, זה, זה. גם עיפרון. לא, איפה ה... זה השמן. עת כדורי גם. ראיתי, גם טוש. זה על בסיס שמן. זה על בסיס שמן. גם איתו אני עובדת בצורה כזו. מדהים, מדהים. יש לך גם פחמים פה, מה זה? קיצור, זה עובד על הכל? יש פה שני עובדים, פה ובצד השני. שני ראשים. זה פשוט הופך את זה למשהו אחר לגמרי. גיר, גיר, זה. על הכל, על הכל. אפילו את כדורים. אני כבר אנסה. מדהים. וגם פרומה. אז הם ניסו גם עם את כדורים. באמת זה לא היה. אני אגיד את זה. גם קשה לי להם. שרח לי עם פרומה. נראה לי שכן. בוא נראה אם ראה. תראו איזה יופי. זה את כדורי. פנטסטי. יו, איזה יופי. אבל לך, זה מדהים. הזמנתם סטיין. נתת לה מחיר? נתת לה מחיר? זמן, סיכרי מחינם. יביא לנו כבר בכלל. לא, זה נורא, הלבן הזה מזין. הלבן, הלבן. מעניין מה יש בפנים. אבל אין מה לקנות את הלבן אם את לא קונה גם את שאר הטושים. עכשיו אפשר לקנות, להתחיל עם צבעי סוד, כמה צבעי גוף, אפורים. ואחר כך להוסיף, אני בדרך כלל לסטודנטים אומרת לא לקנות את כל החבילות, אלא במהלך הזמן להוסיף כל פעם עוד משהו. איך זה עובד על הקישים האלה שלך? לא ניסיתי. אלה? זה הטוש. אם זה עבד על העת, אין סיבה. זה הסוף. זה לא עובד טוב על הנייר הזה. מה? הדוש? הבאנו דוגמאות, כן, היא גרה לו. נכון. היו דוגמאות. גם אותו הוא ממיס. כן. נכון, יכול להיות שכן. עוד על הגנטיקה של... לא, לא, יכול להיות שהבאנו לכם כמה דוגמאות. לא, זה סוף הדרך. מה המחיר לצרכן? 23. 23 שקלים לצרכן. זאת אומרת, אם אני סטודנט, רגע, אני צריך מינימום כמה, שישה שקלים. הבלנדר עולה יותר? לא, אותו דבר נראה לי, לא? אותו דבר הוא. כמה זה מספיק? לא יודע. זמן מדע, אורך חיים, מה נראה לך? לכמה זמן זה מספיק כזה? אני לא יודעת. עוד אין לי התנסות. כן. 8 קילומטר. הדבר הכי חשוב זה שזה מחזיק 100 שנה הציבורי. נהדר, זה לא מעניין אותי, כי אני כבר לא אהיה פה 100 שנה. סליחה שאני... מישהו ציין את זה לפני 100 שנה? לא, אבל זה יחזיק אחריי. הצבעים לא דוהים? לא דוהים. והם מתכוונים שהם לא דוהים? נכון. זה תלוי איפה מניחים? לא, גם אם תניחי את זה בשמש, זה לא ידהה. זה פחי מתחייבים. הם טוענים שזה משהו, פורמולה שהם... זהו. Very nice. Welcome.